שלום כיתה ט', אמנם אני לא בכיתה, אבל זה לא אומר שאין שיעור, אז אני מבקשת שאתם תתנהגו כמו שצריך, ואני אשמע עליכם רק דברים טובים. אנחנו נפגשנו כבר אחרי חגי תשרי, והתחלנו כבר את החומר, התחלנו לדבר על תפילת הגשם. היום אנחנו נעשה עוד איזושהי הבנה לגבי תפילת הגשם, ונסכם את הנושא הזה, ומשיעור הבא נתחיל משהו חדש. מה שאני עושה כאן מעין איזושהי חזרה על מה שכבר למדנו. התחלנו לדבר על חגי תשרי, עברנו בעצם על כל שמות החגים, היינו בראש השנה, צום גדליה, יום הכיפורים, והחגים האחרונים, סוכות, שמחת תורה, הושענא רבה ושמיני עצרת. כאשר לא דיברנו על החגים, אבל דיברנו אך ורק על התפילה המיוחדת שקשורה לנו לתפילת הגשם. התפילה המיוחדת שקשורה לנו לגשם, שמוסיפים אותה בשמחת תורה. כאשר חוץ מזה הזכרנו שהתפילה הזו נזכרת גם ביום הכיפורים, אבל בצורה שונה. הזכרנו בעצם שהכהן הגדול מזכיר ביום הכיפורים תפילה שגם היא עוסקת בגשם, אבל הוא אומר לא להקשיב לתפילה של עוברי הדרכים. הסברנו שעוברי הדרכים הם אותם עולי רגל שמגיעים לבית המקדש. הם מאוד רוצים לחזור הביתה כשהם יבשים, לא רטובים, ולכן בדרך כלל כשאני רוצה להגיע למקום ואני חושש שירד גשם, אז בלב שלי עוברות בקשות ותפילות. בבקשה, שלא יתחיל גשם עכשיו. אם אתה מתכנן לשלוח גשם, אז לא כרגע. והנה כאן אנחנו רואים, אל תכניס לפניך תפילת עוברי דרכים, אל תקשיב לתפילה של אותם עולי רגל שמבקשים שהגשם לא יגיע. אנחנו המשכנו את השיעור באיזשהו סוג של משחק, כאשר אנחנו ראינו שאם אנחנו אחראים להחליט מתי ירד גשם, מתי לא ירד גשם, ויתרנו הרבה פעמים בגלל בקשות של אנשים מסוימים, ויתרנו הרבה פעמים על הגשם. אני לא בדיוק זוכרת מה עניתם בשיעור שעבר, אבל האם קיבלתם את בקשתו של אורי שלא רצה להרוס לעצמו את הטיול השנתי והוא ביקש 3 שעות? האם הסכמתם לחקלאי שהגשם לא יהרוס לו את הכותנה והוא יספיק להכניס אותה לגורן? האם הסכמתם לאותה כלה לדחות את הגשם בשעה וחצי כדי שהיא תוכל להתחתן תחת כוכבי השמיים? האם הסכמתם לאותה אימא שרוצה שהמדים של הבן שלה יתייבשו והוא יוכל לחזור עם מדים נקיים ויבשים לצבא? או מן הסתם לא הסכמתם למדריך שרצה שהפעולה שלו תצא מוצלחת ולכן הוא ביקש דחייה של 6 שעות? האם הסכמתם כדורגלן, שרוצה שהמשחק שלו יצליח כיוון שהקבוצה הנגדית יודעת לשחק בגשם והוא מאוד רוצה לנצח במשחק? ואני גם לא זוכרת אם הסכמתם לתייר שיספיק ללכת לכותל ולהתפלל שם, וויתרתם על הגשם במשך 3 שעות. אבל זה לא כל כך משנה. חלק מהדברים מן הסתם הסכמתם, אני זוכרת שהסכמתם. ויצא לנו בין 10 ל-12 שעות שהגשם בעצם נעצר. וזה בגלל בקשת יחיד. אם תחשבו כמה בקשות יחיד, כמה אנשים יחידים, כמה קלות שמבקשות בימים שלהם, כמה אימהות מבקשות כשהילד חוזר, כמה פעמים אנשים מבקשים בבקשה שהגשם ייפסק. אם מוריד הגשם היה מקשיב לכל הבקשות האלה, לא היה לנו בכלל גשם. ולכן אנחנו צריכים לדעת שלפעמים מה שעושה לי טוב, לא בטוח שהוא הדבר הנכון. לא בטוח שהוא נכון לי, לא בטוח שהוא נכון לכלל.
ברגע שאני מבקש תעשה שלא יהיה גשם, אולי אני מזיק לאחרים, או אפילו מזיק לעצמי בטווח הארוך, כי אם לא ירד גשם, גם אני אנזק, גם לי לא יהיה גשם. אני רוצה שאתם תקראו את השיר הבא, עוד מעט תעצרו את הסרטון, תקראו את השיר הבא, ותדונו ביניכם באמת מה הקשר בין השיר הזה, בין הטקסט הזה, לבין מה שלמדנו עד עכשיו. אז אפשר לעצור עכשיו את הסרטון. אני רוצה לסיים ככה בקריאת שני המשפטים האחרונים. אף דבר שביקשתי מאלוקים לא קיבלתי, ובכל זאת, קיבלתי כל מה שהייתי צריך. הרבה פעמים כשאנחנו מבקשים משהו, אנחנו מתאכזבים שהוא לא מתממש. אבל יכול להיות שהוא מתממש, רק שהוא מתממש בדרך אחרת, לא בדרך אותה ביקשתי. לא תמיד אנחנו מבינים את הדרך שבה הדברים מתנהלים. לא תמיד אנחנו מבינים למה הקדוש ברוך הוא עושה משהו מסוים. אנחנו מבקשים שיקרה משהו מסוים, אבל זה לא תמיד מתגשם. אולם ייתכן שבכל אופן הדברים האלה כן מתגשמים, והתפילות כן נענות, רק שאנחנו לא יודעים את זה, כי הן נענות בדרך שאלוקים חושב שזה מה שמתאים לנו. כלומר, הרבה פעמים כשאנחנו רואים שיורד גשם, למרות שביקשנו, בבקשה אל תרד, בעצם התגשמה כאן משאלה, שיהיה מים, שירד גשם, הרי כולנו רוצים שבסופו של דבר הארץ תהיה רוויה בגשם. אז שלא נשכח להודות גם על מה שזכינו וקיבלנו, אפילו אם לא זה מה שבדיוק ביקשנו. עכשיו אני רוצה שנשחק שוב משחק. השיעור הזה אנחנו נשחק משחק. המשחק הזה יש כללים אחרים. המשחק הזה נקרא האם אני מרוויח. המורה יאסוף את הנתונים שלכם, ובשיעור הבא אני אביא מסטיקים ואחלק את הפרסים למי שמגיע. המשחק הולך ככה. כאשר המורה יגיד לכם להרים יד, כולם מרימים באותו רגע יד, 3, 4 ומרימים יד באוויר. אתם בוחרים האם להרים את יד ימין או את יד שמאל. למשחק הזה יש כללים. אם כל הכיתה מרימה את יד ימין, בשיעור הבא כל אחד מהכיתה מקבל מסטיק. כל אחד מסטיק אחד. אבל אם כל הכיתה תרים יד ימין, ורק אחד מהתלמידים ירים את יד שמאל, הוא לבד יקבל 5 מסטיקים. אתם יודעים מה? אני אהיה לארג'ית, הוא יקבל 10 מסטיקים, בעוד שאר הכיתה לא מקבלת כלום. עכשיו המשחק הזה יתנהל עד שתהיה לנו תוצאה א' או ב', כלומר שכולם מרימים את יד ימין, או את כולם מרימים יד ימין חוץ מאחד. אם יהיו הרבה ילדים שירימו יד שמאל והרבה ילדים שירימו יד ימין, וזה יהיה מעורבב, אף אחד לא מקבל מסטיק. כלומר המשחק צריך להיות כך שתחליטו האם כולם מרימים את יד ימין, או כולם מרימים יד ימין ואחד מרים יד שמאל, ואז רק הוא מרוויח. אני לא ארשה לו לכבד אף אחד. אז זו ההחלטה שלכם. אפשר לעצור את הסרטון ולהתחיל לשחק במשחק. אוקיי, המשחק הזה בוודאי הוא בא ללמד אותנו משהו. האם אנחנו יכולים להפיק מכאן מסר? האם אתם מבינים מה המשמעות של המשחק? המסר הוא שלעיתים על היחיד להפסיד קצת, כדי שהכלל ירוויח. לפעמים אנחנו צריכים לדעת להפסיד, וגם הזולת, גם החברים שלנו ירוויחו. אין לי מילה חוץ מאגואיסט לקרוא לאותו אחד, אותו תלמיד שהחליט להרוס לכיתה ולהרים את יד שמאל, למרות שכולם הרימו יד ימין. הוא חשב על הרווח האישי שלו. לא היה אכפת לו שהשאר הרבים יפסידו.
כדי לחדד את המסר הזה, אני מעבירה אתכם עכשיו לסיפור. הסיפור הזה סיפור נחמד שמסביר למה לפעמים כדאי לוותר על קצת משלי למען הכלל. תעצרו, תעשו פוס לסרטון, ואחד מהתלמידים מתבקש להקריא את הסיפור הזה בקול. אז לסיכום, המסר ברור לנו. אם כל אחד יחשוב רק על עצמו ורק על הרווח האישי שלו, בסופו של דבר נשאר עם מלך מת, או נשאר עם הפסד לכולם. אם יש מסר שתפילת הגשם באה להגיד לנו, היא לא להקשיב לכולם, לכל אחד לבקשה האישית שלו, אלא לנסות להקשיב לרווח שכולנו נרוויח אם אני קצת אוותר על הרצון שלי. אני חוזרת ומזכירה לכם את מה שהכהן הגדול ביקש. הכהן הגדול ביקש, אל תקבל את תפילתם של עוברי הדרכים. אל תקשיב לתפילה של עוברי הדרכים, כיוון שאולי להם יהיה רווח קטן, אבל כל העולם מתפלל לגשם, צריך את הגשם, ולכן הרווח האישי של הבודד מתגמד לעומת הרצון של הכלל, ולכן הכהן הגדול מבקש לא להקשיב לכלל. אני מקווה שהמסר הזה יחלחל גם לדברים אחרים. נמשיך ונלמד על זה בשיעור הבא. תודה רבה על ההקשבה, מקווה שהיה לכם שיעור מוצלח, ושאני אשמע לכם רק דברים טובים.